בינתיים מצאתי. תודה. And action. תספר את זה לאוז אתה. ינזי! טוב, כיף שבאת כפרה עליך. כיף שבאת. כן, אחי. כן, אני כיף. כפרה עליך, אתה מסומן, אתה יודע, אתה מסומן. לא. אה? מה לעשות? Thank you.
so smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread is what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. Butter how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. Butter how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. Yeah! מה הולך הפלאג? פרק חמישי, אנחנו באוויר. השיער שלי הוא שיער הזוי מאוד. יש לנו היום תוכנית עם מיליון אנשים טובים. ליאל, ברק זבולון, טל טירנגל בפינת אלתורים, אורי שוחט ותואר שפי לקראת האלבום החדש. דיג'י ג'ובי איתי, מה איתך דיג'י ג'ובי? מה קורה? איתך אח שלי? גבר. וסביר להניח שעוד אנשים ששכחתי, הולך להיות ביג. אנחנו מתחילים, ליאל, בשיר בכורה. Let's go. Let's go. מעברון. Yes. So smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread is what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. Butter how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. Butter how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. Plug, Liel. Let's go. אני שם באים אחים אומרים דברים רבים אבל שמורים אשר רציתי לא לפעמים טובים לא רוצה מילים תחת המילים לא רוצה לחפור אני כאן לחפור אני אינדיבידואלי מפליטואלי בפוטנציאלי מדברת גם בפוטנציאלי אני מדברת אני מפרדת אני חופרת כבר גומרת אמא שהיא דתית זה אמיתי דתירתי והפגנתי באופן תמציתי מושמע את המילים שלי אם הוא שמע את המילים אז הוא יברח הוא יצרח יברח אני פעמה סליחה אזרוק עכשיו הכל הפך יש פה הפיכה אני חתיכה ואני צריכה לבקש סליחה אני לא שליחה תרשום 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 נשמה תרשום זה המספר ותרשום תרשום נשמה תרשום זה המספר קשב וריכוז את הבעיה סליחה נראה לי שאני צריכה גמילה או שבעצם אני רק צריכה למצוא כפילה ואם חפרתי אני מבקשת מכילה כי אני מדברת ואז לא עוצרת מתחילה משמרת ומיד אומרת אני לא שומרת אם תרצה אפשר לראות גם סרט כבר אמרתי שאני זמרת גדלתי עם כפי של כסף וזה לא הקיצב שמניע את הלב שלי לזור תמיד ברחתי מהבית מאיפה שנולדתי לא רציתי שיחשבו מה לוס הפעם לא ראו אותי תמיד ראו את הבלו ואת השעוני ואת השם דלר של הדיקה אחת לא שאלה אני גרה בתוך הגדה כל מקצי רגיתי כאן הוא חזר עליי כאן כמו שעולה אחת אין תופות אותי אין תופות כל מקצי רגיתי כאן הוא חזר עליי כאן כמו שעולה אחת אין תופות אותי אין תופות תרשום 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 נשמה תרשום זה המספר תרשום תרשום תרשום, נשמה תרשום, זה מספר. קיצור, אנחנו פה בתוכנית עכשיו, ברור שיש לי טייפ שלי, אבל לא מרגיש לי שזה הרגע עכשיו לדבר עליו, נכון? כי אנחנו פה באמצע נאמבר, אבל כאילו, אני אפילו עברתי ממנו, אבל בעצם אני... יש לי טבס הזה עכשיו? הוא יושב בין השדים שניגונים לי את התא, אתה קולט אשר מונה שפרוטה תכתוב עליו עוד שורות במקום לקחת עוד שורה ואין שרות כי הן חשבות שזה מגניב, לא ואין לו עוד עוד כתבתי את השיר הזה במאבק אדיר וזה אבסוס שבגללו של קומפלט אהבה שנשברה פתאום לאלף רסיסים לאסוף אותה עכשיו השאיר לי דם על הריסים המצב חמור יותר משאני מראה יש לי אמונה באלוהים זו לא מראה נאף איזה באוויר בשאלה אחת שלהגיד אותה בקול הורס אותי לאט עכשיו בתחות ולא בציניות אמרו לי שהציניות הרגעת האינטימיות ניסיתי לנקות את הפיתרים שמשקרים עליך שאני סבבה כשאני על הפנים יש לי חברה תרשום תרשום נשמה תרשום זה המספר תרשום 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 נשמה תרשום זה המספר תרשום Oh my god. You're always awake. I can't listen to you anymore. You have no more to think time.
so smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread is what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But the how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But the how I do my thing smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. Yeah! מה הולך הפלאג, פרק חמישי, עונה שנייה, תעשו רעש לליאל ששרפה בו את המקום! פתחנו בבום! פתחנו בבום. מה קורה דידי ג'ובי? מה קורה אוטי-ג'י? ומה קורה זבולון? אומייגאד. טוב, לילה טוב. יס, כיף לארח אתכם חברים, הנה אנחנו על המסך, אנחנו באוויר, ג'ובי בלי תאורה בכלל, אבל אני אוהב את זה. עדיף. איך היה לך להופיע? אווירה יש פה. כיף לארח אותך בפלאג. אנחנו פה היום בפרק עם המון מוזיקה חדשה, עם המון אנשים שהם גם בעצם, הם גם כאילו מפיקים, הם גם כותבים, הם גם עושים הכל. בוא נדבר קצת על מה קורה איתך. דיברתי איתך, אמרת לי, אני לא יודעת אם אני ראפרית. ספרי לי קצת על מה, מה הלך שם. אז העניין זה שאני כותבת שנים, אני כותבת, אני מלחינה, ו... נחשפתי בשנים האחרונות רק לראפ ואני אהבתי, כאילו פתאום אמרתי מה זה הדבר הזה, איך לא הכרתי את זה, גם בתור מישהי שכותבת אני יכולה להכניס את כל הסיפור ולנסות לתמצת אותו, והתחלתי לעשות את זה. וכאילו אוקיי, קיבלת המון פרגון לאחרונה כאילו בכלליות, כאילו, וזה הפתיע אותך שכל הפרגון הזה הוא אשכרה לליאל הראפרית, כאילו את הגדרת עצמך בתור ליאל הזמרת. אז הוצאתי את השיר הזה ומוצאתי אותו ופתאום כאילו בונה, איזה ראפרית, אין ראפ. אני בכלל לא ידעתי שאני עושה ראפ, כאילו... לא, לא ידע, כאילו לא היה מושג. לא ידעתי ש... לא ידעתי זה. זבולו, מה אתה אומר, זה היה ראפ? זה היה עולמות... היה שם גם וגם. בטח, זה לכל דבר. אנחנו שמענו אותו בסאונד שקודם מעט, אנחנו נשמע את הטייק שלו על מה זה ראפ, מה זה לא ראפ, ובאמת, כאילו, שיש המון, באמת המון מה לשמוע. תספרי לנו קצת מה קורה. מי הפיק לך את השיר הזה? זה את יותר בסינגלים, אלבומים, מי נגד מי? זה הסינגל הראשון, והפיק אותו הקוף, שזה רועי אבני. הלאה, רועי. שנמצא איתנו פה. יס! אנחנו בתוכנית עם מיליון ג'ינג'ים, אני צודק? כן, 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 יש פה יום חזק של ג'ינג'ים. דבר למייק. זה נכון. אוקיי. ואנחנו נוציא עכשיו עוד סינגלים. מי שמחפש את השיר ששמענו, איך קוראים לו? תרשום. תרשום. רשמתם? רשמתי. יפה. איזה כיף, מסמלים לי שזאת המצלמה שלנו. ישראל, אנחנו אוהבים אותך. לא יודע אם עוז רואה אותנו, עוז, אנחנו אוהבים אותך, הכל טייט. די לדאוג. בוא נדבר קצת עם זבולון, שעוד רגע אנחנו נשמע אותו. מה קורה? בסדר. רגע, זה שהם יושבים אחד ליד השני, יש קשר בין הדברים? או שזה סתם מקרי בסצנה? אנחנו פשוט הבאנו היום המון מוזיקה חדשה, אז אנחנו ככה רוצים לשמוע את הטייק של כולם על מה קורה. אתה לגמרי מדור של אנשים שהם גם המפיקים וגם מי ששר את הדברים, יש לנו עוד אורחים בהמשך שהם גם חלק מהם. תספר לנו קצת על הוויז'ן שלך, כאילו על מה קורה. זה נכון, ולשאלה של ג'ובי גם, יש עולם סאונד משותף ביני לבינה בעיניי. גם לי נראה. שזה אומר, אני באופן אישי לפחות, בתור אחד שגדל בבית שהיה בו מן הסתם המון היפופ והמון היפופ ישראלי, אני התחלתי לעשות ביטים בגיל 17, אבל לא ראיתי את עצמי אמסי. זאת אומרת, זה לא הדבר הראשון שתפס אותי. בדיוק, פשוט לעשות את המוזיקה, כאילו לא... כן, כן רציתי לכתוב שירים. ההגדרה של אני ראפר, אני אמסי, לא תופסת, אתם כאילו פשוט עפים... יש לזה גם, אתה יודע, אני מאוד בעד. תקדימים גם, זה דברים שאנחנו רואים גם, זה פשוט מתפתח בישראל קצת יותר מאוחר, אבל זה דברים שקיימים בעולם שנים כבר. שאתה שומע הרבה פיוז'ן בין... פופ ו-R&B. כן, זה תלוי באטיטיוד בעיקר של הזמר. היה לנו פה הרבה בונדינג בזמן שחיכינו לעלות לשידור. כן, כן. אני לא רוצה להגיד, הם ממש השתקרו, אני ממש סחי ברגע זה. לא, הם, אני כאילו ממש סחי ברגע זה. אז באמת דיברנו על זה קצת, על כל הקטע הזה שאתה גם באמת נכנס המון לקטע של כאילו ההגדרה הזאת שאתה בעצם שר, אבל אומרים לך בוא, אתה עושה ראפ. דברי, תספר לנו, גם אתה תספר לנו, כאילו... שמישהו יבחר. אתה תתחיל עכשיו. כל הדור החדש המפרגן הזה, המקסים הזה, איזה יופי. ביטים נסבל, ביטים נסבל. נכון. ביטים. אני אגיד לך מה. תספר לנו גם על הדרך מה אנחנו הולכים לשמוע. אוקיי. אני מאוד אוהב היפופ, במיוחד ישראלי, אבל זה תמיד היו דברים, בעולם שלי לפחות, נמשכתי יותר לדברים המלודיים, הסולים. המרגשים. כגון. כן, זה
יכול להיות קניה, פוסט מלון, או טיילור, או כל מי שמכניס עולם, גם הפקה ורסטילית בעולם שלו, זה מאוד מושך אותי, כי אני אוהב פנטזיה במוזיקה. וזה נותן לי מקום לבטא את עצמי הרבה יותר מאשר לקחת רק גיטרה ולשיר, כי אותי זה משעמם. אתה משתמש בגיטרה? מדי פעם. כן? ואתה מנגן? כן, אני מנגן, אבל מה שהנקודה בהפקה ספציפית, שהיא נותנת לך פשוט מרחב בלתי נתפס של אופציות שאתה יכול להיות הכל, כולל הכל, ואין לך שום הגדרה. גם הראפר, גם הזמרת, גם הכל. נראה לי שזה הזמן לשאול אתכם, מה צופה העתיד, כאילו? יש, כאילו, אתם יותר בסינגלים, אלבומים, באמת, כאילו, מה הולך לקרות? ואגב, אני חייב להגיד בשם כל אולפן ליאל, שכולנו אף לא מהשיט שלך. לגמרי, ואני בטוח, ושמענו גם את זבולון עכשיו בסאונדשיק, והולך להיות סופר מעניין. מה הולך לקרות עם כל אחד ממכם? ספרו לנו. האמת שעוד מעט עכשיו יצא כמה סינגלים, ואני יצא בסוף אלבום איפי משהו, וואו, שאני סופר מתרגשת. למיקרופון. ופשוט להמשיך, כל הזמן להמשיך לכתוב, רק להוציא כזה, יש כל כך הרבה דברים שאני רוצה להגיד, כל כך הרבה. יש לי מייק, ושהקהילה טיפ-הופ תפרגן לך, תגידי, אני מבינה? אוקיי, הבנתי. אז נכון, דיברנו על זה, אמרתי לך שקיבלתי פרגון, כאילו פשוט חיבוק שהכי הכי לא ציפיתי אליו. גם הרדיו, רשת ג' אני יודע, ו-24, וכאילו... זה היה פרגון שלו, פשוט עשיתי, פשוט שאתה עושה מה שאתה אוהב, אתה אומר את האמת שלך, כנראה מישהו, זה נוגע אצלו, וזה פשוט עובד. זה מה שלמדתי מכל הדבר. יש אצלנו, באמת, כל שבוע מיליון אנשים, כאילו, ואם הצלחת להזיז פה לאולפן את משהו, אני יודע שאת עושה משהו נכון. בוא נשמע קצת מה הולך איתך. עוד מעט אנחנו הולכים לשמוע שיר, עם איזה שיר הגעת היום? עם כמה זמן. עם כמה זמן, זה שיר שפקתי וכתבתי. ואתה מבצע. כן, מיקס והפקות ווקלס של רועי אביטל מגארדן סיטי מובמנט. אה, וואו, ביג, לא ידעתי את זה. כן, כן. כן, כל מיני דברים מתחברים עכשיו. לאט, לאט. זה ביג, איזה מצלמה אני, ג'ורדי. מעניין, למה זה... זה ביג, זה ביג. למה זה מתחבר? מה עומד מאחורי ה... אני קצת רדפתי אחריו באינסטוש, אם אפשר לומר את זה. זאת התוכנית להגיד את זה. לגמרי. פשוט אני מאוד אוהב את הסאונד שלו. דבר למצלמה. אתה צודק. אין לי מספיק ניסיון מול המצלמה, תביא לי אותה. בשביל זה אנחנו באים לפה? זאתי, היי. אז אני אומר ש... רדפת אחרי הדוד. כן, כי בסאונד שלו... שלא קלט שאתה מיוחס, כאילו. בתור... הוא לא חושב שהוא יודע. לא חשוב, זה לא רלוונטי. אנחנו כן. אבל החיבור שלי אליו, בגלל שהסאונד שלו כמפיק, מאוד יכול לעזור לי בוויז'ן שלי, יש לפחות למוזיקה שלי. מדהים. תגיד, זה שיר ראשון עכשיו בחוץ? שיר שני? שיר שלישי? שיר שלישי. Going by the name of מועד זבולון פשוט? זבולון. ברק זבולון. ברק זבולון. זה התחיל עם זבולון. אנחנו צריכים... השאלה אמיתי, לא, לא, לא. סוף התוכנית אני צריך לשלוח אותם לספוטיפיי, אוקיי, ברק זבולון. השם המלא, כן. זה פאקינג דידי ג'ובי, ביצ'ז. השאלה אמיתית, מי המציא לך את הכינוי יאנג זי? זה הבחור הזה. תודה רבה. זה הבחור הזה. אני לא יודע אם אני בעד או לא, אבל זה כבר קרה. אני בעד. אז אנחנו עוד מעט הולכים לשמוע את הסינגל החדש שלך. את רוצה לתת שאט-אאוט עוד פעם למפיק שאת עבדת איתו? היי, רועי אבני. יס, ריספקט. חפשו את ליאל, חפשו את קוף. אתה רוצה לעשות שאוט-אאוט למפיק שלך? הוא הרגע עשה. לא, כמון! אני מפיק את עצמי. הוא מפיק את זה. אנחנו הולכים לדבר היום על מפיקים. טוב. רציתי לשמוע איזה... אוקיי, אז שאוט-אאוט לברק זבול... אבל שאתה תגיד את זה, ואז כאילו... שאוט-אאוט לעצמי? זה נשמע כמו שם של שיר. שאני אני... הוא הלך לשם של שיר. שאוט-אאוט לעצמי. תודה. תודה למפיק שלי. טוב, אז שמענו את הסינגל של ליאל, והיא אומרת שהיא בדרך לסינגלים. אנחנו עוד רגע שומעים את השיר החדש שלך, שנקרא עוד פעמך. כמה זמן? כמה זמן שאתה בדרך לאלבום, אתה אומר? בדרך לאלבום. בדרך לאלבום. מדהים. מדהים. אז נראה לי שאנחנו מוכנים, ואנחנו באמת בפרק עם המון מוזיקה חדשה. כיף לנו שיש לנו ייצוג נשי שנותן בראש. כיף לנו שיש לנו מפיקים שהם גם מפיקים לעצמם והם גם הראפרים. אנחנו רק מתחממים היום. אני יודע שאני ברגע זה התחלתי להתחמם. הולך להיות נייס. גבירותיי ורבותיי, תעשו רעש לזבולון. שיר בכורה פה בפלאג. So smooth. Say you wanna party with
legend in the making. Spend it as we get it, better spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. Barak Zvolun, plug. הרחובות כבר ריקים, ואם זו סדרה אז נגמרו כל הברקים. לפעמים משוטט ברחוב שלך, לפעמים שורף לי את הימים. אני בשלב ההשלמה, אין ריפוי בלי כאב, אין כאב בלי סיבה. כשאין שלום בתוכי לא תהיה אהבה, ואהבה היא מראה ושלנו סדוקה. לא שחררתי הרגלים, זלוקים בפיץ' שלך בימים האחרונים. אגיד הכסף על גדים חדשים שיחסו את הגוף שעוד מחלים מהצעים. Stop it. אני חיכיתי הרבה זמן בשביל לשמוע את זה. פולה, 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 פולה. From the top. פולה. ברק זבולון, פלאג, let's get it. הרחובות כבר ריקים, ואם זו סדרה אז נגמרו כל הפרקים. לפעמים משוטט ברחוב שלך, לפעמים שורף לי את הימים. בשלב ההשלמה אין ריפוי בלי כאב, אין כאב בלי סיבה. כשאין שלום בתוכי לא תהיה אהבה, ואהבה היא מראה ושלנו זבוקה. לא שחררתי הרגלים, סטוקינג בפיץ' שלך בימים האחרונים. זרקתי את הכסף על דדים חדשים שיחסו את הגוף שעוד מחלים מהפצעים. וכמה זמן אני בורח, וכמה זמן הלב יודע, אני הולך לא משנה מה. לוקח זמן, לוקח רגע. שטה על הקו כאילו אני וחד, זה לא אומר שאני מצאתי נחת. ואיך אמרו בחדשות החזאים, בחודש הקרוב יהיו ימים שונים, והמעיל שלי קרוע מבפנים, עד שהקשם שוב ישטוף את הפצעים. ולכברים חודרים מזיכרונות יפים, שאין פיטר שאני מוריד מתחילים בלילות השקים. מקווה שתמצאי לך את הנחת. אוהב המון אבל לא נהיה ביחד. לבד בג'ונגל מצ'טה אין לי פחד. וכמה זמן אני בורח, וכמה זמן הלב יודע, אני הולך לא משנה מה. לוקח זמן, לוקח, לוקח. כמה זמן אני אומר, ברק זבולון, כמה זמן? פלאג! תודה רבה.
so smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread it's what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. מה קורה, הפלאג? תעשו רעש לזבולון! יס, סופר נייס. טוב, אני רוצה לארח בגאווה גדולה ובשמחה גדולה את אורי שוחד ותואר שפי! שוחד, מה קורה? מהמצב! אתה, זהו, אנחנו כבר יש לנו אורחים שהיו בעונה הראשונה ובעונה השנייה, ואתה אחד מהם. אורי תקתק שלושה אלבומים מאז. זה נכון, ואני רוצה להגיד שלום לתואר שפי, דבר למייק, דבר למייק! מה נשמע, מה נשמע? מסויין. איך אתם מרגישים? הכל נייס, נייס פה. יס, אז אנחנו באולפן חדש ובעונה חדשה והמון המון כיף. אנחנו בעצם, כיף שאתם פה, אנחנו בעצם קראנו לכם כי אנחנו שמענו שמועה די... איזה מקצוען אתה, שיש לך פאקינג, איך קוראים לדברים האלה? אז אני קוראים לכרטיסיות, שזה השם של הפרויקט החדש שלי. ודאי. ואני צריך להגיד תודה לאוז, המפיק שלנו שלא איתנו היום. אבל הוא יהיה איתנו שבוע הבא, בעזרת השם, אחרת אנחנו לא נגיע בזמן שלו. אין לנו פרק שבוע הבא, כי זה יום העצמאות. זה הזמן להגיד, אבל שבוע אחרי זה, נחזור. אז אנחנו כאן, כי אנחנו רוצים לדבר טיפה על מה שעתיד לצאת. צפרו לנו קודם כל, לפני הכל, לפני דיבורים על פרויקט, משהו שקורה. מאיפה בא החיבור ביניכם? מה קורה? אתה רוצה לספר? אני אספר? ספר, ספר, כי אני לא זוכר. אני יכול לספר את זה מהכיוון שלי. דבר אלינו. אני עשיתי כאילו... א' כל, אני גדלתי על אורי שוחד בתור איזה... אני בן אדם... כולנו, כולנו. אני צעיר. תן לנו ורס, תן לנו... מה אתה זוכר מאורי שוחד שגדלת? אני זוכר מאורי שוחד. כל אחד יזרוק. את כל פלד, את כל ה... ג'ובי ואני נזרוק, ג'ובי, זרוק משהו שגדלת. מה זה? משהו שגדלת על אורי שוחט. הברווזים! אני גדלתי, אורי שוחט! הגעתי, התחשקסתי, התחשבנתי! אוקיי. יש לי שאלה על זה אחר כך גם, יאללה. אוקיי, אוקיי, ואני כאילו הוא חי את החיים שלי. אני עם שוחט? אורי נעלם עם הסבא אחורה. אני עושה עם שוחט, אני מזדהה עם שוחט? הפריים שלנו. אוקיי, זה הרעיון. אוקיי, רציניים, איך הגעת למצב שגדלת עליו למצב? אני כאילו חי את החיים שלי, עושה שירים וזה, ואז איזה יום אחד קיבלתי הודעה ב... אני חושב שזה כי עשיתי את האלבום עם נורוז, ואתה עשית את האלבום עם נורוז באותו זמן פחות או יותר. כן. משהו כזה. זה היה באותו זמן. זה היה פחות או יותר באותו זמן. ואמרתם ניתן איזה סשן. אז זהו, שוחד שלח לי הודעה, בוא תעשה אצלי סשן, אני הייתי כזה. ברור, גדול. ואז עשינו שיר, עשינו, יצא, קוראים לו לא קל. ואז עשינו עוד שירים ועוד שירים ועוד שירים עד שזה הגיע למצב שזה כבר חייב להיות איזה איפי או פרויקט או מבין לזה. איזה כיף. אני שמעתי לא מה הדברים שלך בסולו, מאוד התרשמתי, מאוד תמיד נורא מרגש, אם זה בסדר שאני אומר, תמיד נורא נוגע ללב. שוחט, תספר לנו קצת על הזווית שלך, כאילו על הסשן הראשון עם תואר, כאילו מה... אני לא זוכר, אני חושב שהתחברנו והיינו די כאילו... רגע, רגע, יכול להיות שאתה לא מדליק משהו בפלאג? אנחנו צריכים שאתה... הכל בסדר, בלי לחץ לבוד. אין לחץ. אין לחץ. בכל מקרה, כאילו כן, אני חושב שכאילו we instantly hit it off, כמו שאומרים כזה. עשינו כזה עוד שיר ועוד שיר ועוד שיר. איזה יופי. ופתאום היה לנו כמה שירים, ואז פתאום כזה גם גילינו ש... שהשירים מדברים אחד עם השני, ושהם כאילו, הם כאילו, נהיה סטייל, נהיה שם עניין, נהיה צבע. וזרמתם, אתם חושבים שלשיתופי פעולה יש כוח שאין בתור פרויקט סולו נגיד? אם אתה משתף פעולה עם מישהו תותח, אז כן. כן, אם אתה שם אחוריך את אורי שוחד, או די-ג'י פרימיר, אז זה קורה. אני חושב שגם אצלנו זה עובד ממש טוב, כי כאילו שוחד ממש חזק בסאונד ובטופים ובדברים שדופקים נותנים בראש, ואני כאילו פסנתרים וגיטרות ודברים. אבל אורי, מה גורם לך לפנות לראפר, כאילו אתה מוצף? אתה מוצף בפניות, אני מנחש, סבבה, אתה לא, נראה לי שאתה מוצף בפניות, כאילו, וכולם רוצים לעבוד עם אורי, אחי, גם מי שעבד איתו, ומי שעוד לא עבד איתו וזה, ואז, כאילו, למה אתה פונה? מה? אני לא מחשב את זה ואומר, אוקיי, עכשיו אני צריך ככה, אז אני צריך לעשות ככה. אני לא חושב על זה. אני פשוט... אם בא לי, אז אני עושה. דיבור. מה אנחנו הולכים לשמוע היום?
היום אנחנו הולכים לשמוע את השיר הראשון שהולך לצאת מתוך הפרויקט. יש לנו בכורה. יש לנו בכורה, טרום בכורה. איזה כיף. זה yes. שיר עם מאור אשכנזי, אחינו היקר, שהוא ראפר מדהים, גם צריך לבוא לך איזה יום אחד. יאללה, דבר איתו, hook it up. כן, בן אדם מדהים, והוא, וזה שיר שלנו שקוראים לו נושף עשן לשמיים, בשמו קודם אלקטריק. וזהו, זה היציאה שלנו להם. כאילו, אם זה לא ברור לך, אתה יודע, אבל הצופים בזה, שכאילו עשינו פרויקט, זה שעשינו כל מיני שירים, זה הוליד את זה שאנחנו בעצם הולכים להוציא עכשיו קליפ ועוד קליפ ועוד קליפ ועוד קליפ ועוד קליפ. תעשו להם רעש באולפן, תעשו להם רעש! יש כספת של קליפים. יאה! אורי פאקינג שוחד ותואר שפי, זה נשמע פרש אז הל! דקה לפני שאתה עולה ללייב, אנחנו חייבים לשאול, שוחט, אנחנו בעונה הקודמת דיברנו על הטוויץ', תספר לנו קצת מה קרה, מי נגד מי, מה קורה? כן, אז היינו כזה ב... וואי, אני לא יודע מה אני רוצה לספר מזה, אבל אוקיי. איך הייתה החוויה בכלליות? הכל. אני אוהב את הטוויץ', אני אוהב את הפלטפורמה הזאת, אני חושב שאני צריך להתרכז שם בדברים מסוימים יותר, ודברים, כאילו לומדים לאט לאט מה כאילו... יותר מעניין ומה פחות מעניין. אני עכשיו ספציפית מנצל את זה שיש את כל החגים וכל הדברים האלה כדי שנייה לעשות הפסקה מזה, אבל זה, סך הכל זה כיף, אני אחזור גם, שאני אחזור, כאילו זה לא שאני כאילו אז עוזב, כאילו אני שנייה עושה הפסקה, אני אחזור ונעשה... אז יש למה לחכות. כן, נעשה דברים מעניינים, בקיצור. יש שם קהילה, נהיה שם קהילה בטוויץ'. כן, השאלה אם כל העבודה הזאת שהייתה בסגר, יעני, וכל הסגרים, גם כאילו, כל אחד עם הקהילה שלו, עם הקומיוניטי, יעני, זה בטוויץ', זה בסטורי, זה, אתה יודע, כל אחד עשה איזה פעילות. השאלה אם זה לא ייפסק, אתה מבין? זה היה הרעיון כזה, לשמור איכשהו, לשמור על קשר עם האנשים, וזה, לא חושב שיפסק הקשר, כי הקשר עכשיו שפעות חוזרות, פו, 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 וכל זה. אז הקשר דווקא יהיה סבבה. האם הטוויץ' ימשיך? אולי יותר, אולי יותר, אולי פחות, אבל בטוח ימשיך, כאילו. קול. ושאלה אחרונה שאנחנו לא תמיד אוהבים לשאול, לאן הסאונד של ההיפ-הופ הישראלי הולך בגדול? לדעתכם. הוא הולך לעלות ולעלות עד שהוא מתפוצץ ונעלם. כן? אבל מתפוצץ ונעלם. ככה אני חושב. תשמע, וואלה, פעם זה היה חבורה של אנשים שלכם, כאילו, שאתם יושבים וכאילו אתם הייתם תכלס היחידים בארץ, כאילו, ועוד אנשים מוזרים כמוני. היו המון, לא, אני חושב שתמיד היו המון. לא, היה מעט, אחי. אני באיזו תקופה הרגשתי שאני מכיר את כל ההיפ-הופ הישראלי בארץ. בסדר, זה לפעמים מרגיש לי כאילו אני מכיר את כל הדיג'ינג בארץ, אבל אתה יודע, זה לא, תמיד יש איזה מישהו מפתיע. לתקופה זה היה נכון, כאילו. תקופה מסוימת, כאילו, היה מעט. ועכשיו כזה זה כולם. אז יתפוצץ, ואז יבוא איזה מטל או דאבסטפ, אחי, ויחליף איזה. ויחליף. שוחד מהפן שלך, של ההפקות, שאתה, נראה לי כולם עוברים אצלך. לא יודע מה יהיה בדיוק העתיד, אבל אני יודע שכאילו, אם כבר מדברים על הטוויץ', אז בין השאר דרך הטוויץ', נחשפתי לאנשים שאני יודע שכאילו, אנשים צעירים שהם פאקינג איי, וכאילו, לא נראה לי, כאילו, יהיה טוב. טוב, אנחנו... מפה או משם? מאיפה? מפה. דבר, הוא עושה תחרויות מקומיות והמון דברים, גם את התחרות. בחול תמיד, כל שבוע יש, כאילו. קול, טוב, אז יש שם לפרויקט או שאנחנו נגלה את זה לדעתי בהמשך? לפרויקט קוראים, כאילו, זה תואר ושוחט, ניסים. ניסים, טוב! אני אוהב מאוד. אז מתוך ניסים, נראה לי בהשמעת טרום בכורה עבר, בפלאג, שיש לנו לפחות טריליארד צופים בכל פרק. לכל הטריליארד שלנו. אנחנו הולכים לשמוע עכשיו את... נושף עשן לשמיים, גבירותיי ורבותיי, אורי שוחט, תואר שפי, השמעת טרום בכורה, נושף עשן לשמיים! Let's go! So smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread it's what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing, smooth. I'm the plug, man. I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, man. I'm the plug, I'm the plug. Okay.
היי, אני תואר, לשיר הזה קוראים לו שפע שם לשמיים מתוך הפרויקט שלי של שפע שם לשמיים שכרגע לא איתם סקירת So smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is worth a taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug. לא, אתם... יואו, אנחנו באוויר! שבו, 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 תרגישו בבית. שבו, שבו. תרימו לי את המייק בבקשה, מה קורה? אני רוצה להגיד שלום למתן שרון וטל טירנגל! היי! היי, אתה היית כבר, אתה פעם ראשונה אצלנו בעונה השנייה, איזה כיף! איזה כיף, אני רוצה שתעשו רעש רגע כולם, השיר המטורף של אורי שוחד ותואר שפי שהיה פה הרגע. סופר נייס. מהפרויקט ניסים, נכון? לא ניסים, כן. טוב, אז שנייה... הפרויקט עוד לא יצא, הוא כבר שם, אחי. אני מבקש מהסאונדמן התותח שלנו להרים לי את המיקרופון טיפה או את המוניטור. שנייה לפני שאנחנו עושים פה המון שטויות ומבזים את עצמנו, אני רוצה לעשות טיפה המלצות. כן, טוב, אני שיקור. ישראל, תעלה לנו את ההמלצות בבקשה. בוא ניתן בראש. המלצה ראשונה, לא לשתות לפני התוכנית. זה בטוח. אז זאת תהיה הכרטיסייה שלי לרגע הזה, ואנחנו, כן, זה לגמרי לא תהיה ההמלצה שלנו מעכשיו, ואנחנו מתחילים, יש עמוד, רואים אותי רגע, תראו אותי על המסך. לא רואים, תראה אותי על המסך. זה לא, זה ישראל עושה. אני כבר חושב איך אני חותך את זה לאינסטגרם, אז זה למה אני רוצה שיראו אותי על המסך. תקראו, אני מסדר את השיער, אנחנו טובים, פדיחות בלייב, פדיחות בלייב זה אנחנו. אז זה הולך ככה. יש עמוד שכבר עבדנו איתו, והם מדהימים שקוראים להם אבש הסונג, תעשו רעש לאבש הסונג!
עמוד שמקדם את הקהילה האתיופית ואת כל הזמרים הכי תותחים בעולם, ואנחנו היום ביקשנו מהם המלצות לזמרות. אנחנו פה תמיד לעשות העצמה נשית, לתת בראש, ואנחנו פה לעשות את זה, יש לי את זה על הפלאפון, אז אני אקריא ונתחיל עם ההמלצה הראשונה שלנו. הוא עם שיער פזור בגלל העצמה נשית. תודה ג'ובי. נראה טוב. תודה ג'ובי, ונגיע. אז הבחורה הראשונה שאנחנו ממליצים עליה היום זאת ג'אזי, שאני מכיר אותה ואני אוהב אותה, ביגאפ ג'אזי, ב-31 מראשון לציון. משמעות השם שלה זה אלוהים מבין, וואלה לא ידעתי, סחקן עלייך. היא מגיעה ממוזיקה שחורה, רגעי דאנסול, היפ-הופ, שיר מומלץ שלה זה Run It בהפקת שי סיום, בוא נראה, הוא תותח, שבקרוב צפוי לו קליפ ושיר, תעשו רעש לג'אזי! ביגאפ אבש הסונג, הבחורה הבאה שהוא ממליץ לנו, קוראים לה אריאלה ברוך, בת 23, תעשו לה רעש! יש אריאלה! יש, היא מפתח תקווה, היא עושה מוזיקה שחורה R&B בסגנון שנות ה-90, היא הוציאה סינגל בכורה בשם I'm Better, שיר שבו היא שרה באנגלית וכבר רואים בניצוצות של כוכבות, תעשו לה רעש! ביגה! אנחנו ממשיכים, חפשו את חני מלאסה, תעשו לה, בוא נהי תותחית, אני מת עליה. יס, זמר גדולה מהחיים שמתקדמת בצעדי ענק לפסגה עם לעיתים שמתנגנים ב-MTV וברדיו. חפשו את השיר של הביג בוס, ויש לה חידוש לשיר של זמר אתיופי בשם טדי אפרו, ששמעתי שהוא ביג, עם נגיעות דאנסול שהפיק לה סאמר פאסיל, שהוא מפיק תותח. מראה לכולם שיש ביג בוס בסצנה, תעשו רעש של חני מלאסה. חני מלאסה. ואחרונה, יעל מס, בוא נעשה לי שיר איתה, אני מת עליה, ביג אפ יעל מס. מקריית מלאכי התחילה את דרכה כחלק מצמד מאיה, וואנה, הם היו תותחיות, אני אוהב אותם. המשיכה לטפס עם ליטי דאנסול שלא מפסיקים לסובב את הראש. יש את השיר גוד טיים שלדעתי עם צגה בוי, ויש לה את בודי גייל, שיר מומלץ, תעשו רעש ליעל מס, ביג אפ! אנחנו שולחים פול ריספק לעמוד של הוושע סונג, אוהבים אתכם. זהו, עוד לפעם הבאה של המלצות של הוושע סונג. ועכשיו אנחנו עם מתן שרון. לפני שבוע היינו פה עם סוויסה. אני רק רוצה להגיד מראש, קודם כל טל טירנגל, כיף שאתה פה. היי, תודה. אנחנו משתדלים להיות התוכנית הכי חובבנית ברשת. ומצליחים. לפני שבוע, תודה ג'ורדי, תודה על החובבנות. כיף לנו עם ג'ובי, אנחנו אוהבים את ישראל המפיק, אוהבים את ג'ורדי. לפני שבוע הייתי טייט, היום עד שהתוכנית עלתה לאוויר הספקתי לשתות. אז עכשיו תורכם, עכשיו אני אמור לאלתר. עכשיו רוצו. אז אני נותן את הבמה למתן שרון, ואוהב אתכם. תודה, תודה, תודה. ג'ובי, אני רוצה שתארגן איזה ביט נחמד לפריסטייל. זה לא נחמד מספיק? יותר נחמד. לא, תן לנו עוד קולים פה. לאולד סקולים, לאולד סקולים. כזה איזי, שיהיה להם כיף, שיהיה להם מרווח. משהו צ'יל, תן לנו צ'יל. אני רוצה להציג בפניכם את שני המתחרים שלנו היום. רעש באולפן, רעש באולפן. אומייגאד. יש לנו פה שני מתמודדים קשים. הראשון, אורטגה. ולדילי, עם השיער, ולדילי. הראפר הכי הכי מהיר במשחק. כל עוד המשחק זה מי מעריך את השיער עד התחת. אוי, התחלנו. וטל טירנגל. תעשו לו רעש, הוא פעם ראשונה אצלנו בעונה השנייה. הראפר הכי מפחיד והכי מצחיק בסצנה, כל עוד זה סרט אימה. ואנחנו הולכים בדיוק יותר דברים מצחיקים יותר מזה. אז ג'ובי, אתה נותן לנו ביט, אני אתן לך. יש לי ביט, יש לי ביט. אני רק רוצה להסביר לכל מי שצופה בנו, אנחנו לא יודעים על מה אנחנו צריכים לאתר. אין לנו מושג. אין להם מושג מה קורה. זה קונספט חדש. שנינו יודעים שאנחנו מפחדים ממנו. זה קונספט חדש שנולד בראש של מר מתן שרון. אני פשוט כל הזמן רוצה לעשות טקטי. אני רוצה לבקש שיגבירו לי את המיקרופון טיפה. טירנגל, דבר למייק, בוא נראה ששומעים אותך טוב. אני טל טירנגל ואני בא להגיד. תגבירו אותו גם. במוניטור עדיף. אני אלתר ככה כמו באיידי. טוב, מה החוקים? מה עושים? שובי, אני צריך אותך כשופט היום. אני עושה צ'ייסר בזמן הזה. תעשה בינתיים צ'ייסר. והמשחק הראשון שאתם משחקים, אני קורא לזה משהו חימום כזה, איזי מאוד. אני קורא לזה פרקליט השטן. כל אחד מכם יקבל דמות היסטורית נוראית. וואי וואי וואי. שאנחנו אמורים לדעת עליה דברים. אתה יכול לנחש. ואתם צריכים להגן עליה. להגן על דמות שעשתה דברים נוראים. וואו. אז ככה, העניין הוא שכל אחד ייתן לשני את הדמות. אז אורטגה, מי אתה רוצה שטירנגל יעשה פריסטייל הגנה? אני בוחר שטירנגל יגן על אייכמן.
בהצלחה, מן. זה תוכנית אחרי תוכנית עם רפרנסים של... זה טוב גם שמחר יום השואה... זה בדיוק הוא... לא, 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 לא! הוא טרנדי, הוא טרנדי. לא, מורידו אותנו מהאוויר! השטג. אני מכיר השידור, מה ציפיתם? אני לא יודע אם אני יכול להגן עליו. היה פרקליט כזה. רגל... נכון. לא צלח. אני מת. היי, היי. אייכמן, וואו, לא... המאבק הפליטי. לא כזה סיפור גדול. הוא לא יודע אם הוא רוצה לנצח או לא. אייכמן, מה הבעיה? מה אתה... מה מתחרז עם אייכמן? אני אפילו... קשה מאוד להגן על אייכמן. אני יכול להגן על אייכמן? כן, כן, אתה... אני אגן על אייכמן. בשבוע שבוע עשית דיס על אנה פרנק, השבוע אתה מגן על אייכמן. אני חייב להגיד שכל השבוע אמרתי את מי, איך לא חרזתי סלאם דנק? עם אנה פרנק, אבל בוא נראה איך אפשר להגן עליי אחמד. בוא נראה איך אפשר להגן עליי אחמד. לא רוצה להיות בפריים הזה, תודה. טוב, תנו לי ווליום. לא הולך ככה. אוקיי, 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 אוקיי. מרשי אחמד לא עשה כלום. מרשי אחמד רק ישן חום. מרשי אחמד גם ישן ירוק. הוא לא עשה שום דבר מחוץ לחוק. כל השיט הזה שהוא הוציא לפה לא היה באמת השיט הזה. זה לא היה הרעל או הרוע, לא שזה באמת חרוץ, אבל דבר אחד בטוח, שיט שהוא עשה לא עשה שום רוח. הוא לא הרג אף אחד, לא הוציא הוראות, לא ידע מה יהיה. אני שיקור ברמות, אבל ידוע שכן הוא... אוקיי, אני מצטער. אייכמן לא עשה שום דבר, אתם חיים בעבר. נשבע שזה שום דבר, נשבע שאייכמן שפוי, נשבע שאייכמן זכאי, נשבע שיהודים יודעים מה באמת כדאי. אייכמן לא עשה שום דבר. יום השואה זה מחר. לא, איזה תוכנית נוראית. פשוט מחר יום השואה, חבר'ה, בואו תנו לנו כפיים שנרגיש איזשהו בסדר. בואו לא נשכח ולא נסלח. לא, אני חושב שכולנו הפסדנו. אני חושב שאתה תבחר, כאילו כולנו הפסדנו במשחק הזה. נשפוט את החלק הזה החוצה בעריכה. משהו יותר כיף, אוקיי? נעשה משחק. אתם מכירים שרייץ? כן. אתם צריכים את השחקן השני להעביר לו איזה שם של סרט או משהו, אז אני הבאתי לכם שמות של כמה... וואו, איזה מסובך. יש משחקים... אני אתן לאורטוגה, הוא שיקור מספיק לעשות את זה. משחקים כל כך מסובכים. אז אורטוגה, אני נותן לך עכשיו, אתה צריך בפרי סטייל להעביר לג'ובי איזה סרטים שרשומים כאן, בוא נראה כמה תצליח מבלי להגיד את השם שלהם. אתה יכול לספר על הילה... סיפור, הבנתי. זה הסרטים שלך? ואני צריך לנחש את הסרט? אוקיי, תן לי ביט. איזה כיף, האמת שזה כיף, זה כיף. אני לא הולך איתך עם אייכמן, זה כיף. יאללה, בוא ניתן את זה, ג'ובי, זה קלה קלות. ג'ובי, אתה איתי? אני שמח שאנחנו צריכים לעשות. ג'ובי, קשר עין, קשר עין, אנחנו טובים. Let's get it on. אוקיי, אתה מוכן איתי? אוקיי. הסרט הראשון מספר על חייזר. מכוכב אחר זה נשמע לי מוזר, אבל מה שבטוח יהודי שהפיק זה motherfucking Spielberg. הוא היה בפיק, החזיר את החייזר לכוכב אחר. אם אתה יודע זה שובר קופות מטורף, וזה גם פוגע בו בלב. אם אתה כולל בינתיים, הוא הטיס אותו אל החלל באופניים. זה? איתי. הבא, תנו לי את הבא, אנחנו טובים. אוקיי, אם אתה קולט להיות או לא להיות, השיר הבא מוקדש אחי לגל גדות. זה התפקיד שהיא שיחקה, כן, התפקיד שלה זה פאקינג משהו סופרוומן. וונדר וומן. הוא אפילו השאיר לך את החרוז של הזה. כן, הרמתי לך. אוקיי, אנחנו באים, אוקיי, הבא. אוקיי, ג'ובי זה ידוע שאני לא באמת אמסי. שיט הבא מדבר על פאקינג מומו וגם בנצי. אם אתה מבין, דבר למיקרופון. שם של הסרט יוזר אסקימו לימון. אנחנו ממשיכים לבא. וואו, כל כך טוב בזה. אוקיי, תירגל. הוא כל כך טוב בזה, אין לי... אוקיי, יואו. יואו, הסרט הראשון, יואו. אוקיי. הסרט הראשון הוא קורא בים עם קרפיון ולאונרדו דה קרפיון. שהוא כאילו לא קרפיון עצמו, לא חשוב. בקיצור, הוא קורא על ספינה, קרח מגיע לתוך הספינה, שובר אותה לחצי. מה קורה? אישה ערומה, הוא מצייר אותה עם הזה, ואז היא חוזרת בתור סקנה, זורקת את השרשרת בחזרה,
לתוך הים, למעמקים, טיטניק, זה השיר שעושה. אני גם... נוק אאוט, נוק אאוט! אני גם אומר לך את השם של הפאק. אני גם אומר את השם של הפאק הזה. זה היה חוק הסודי, שאסור לומר את השם, ואם אתה אומר את השם, אתה מנצח. פעם הבאה תעשה להם בריף לפני התוכנית. אולי סדרות ילדים. לא, לא, הוא ידע מה הוא עושה. זה פשוט היה טיטניק, זה היה די ברור. אני אתן לכם לסיים עם משהו שאתם דווקא יודעים. מישהו שאתם מכירים, ג'ובי, ייתן לנו איזה ביט נוח כזה לפריסטייל, ואני רוצה שתעשו באטל, אבל זה באטל עצמי. כל אחד עושה דיס על עצמו. וואו, אני הכי טוב בזה. אני מצטער, אני הכי טוב בזה. אוקיי, זה נכון, אוקיי. כן, אני בעד. זהו, אני צריך לרדת על עצמי? כן. לא, לא, טירנגל בא לך להתחיל או אני אתה? רגע, אני עורך מתי אתה רוצה להפסיד, הוא שואל. אני עורך לעצמך, אוקיי. מתי אתה רוצה להפסיד? מה שאתה רוצה, מה? אני אישית מפחד לבכות. אתה מפחד לבכות מהדברים שאתה תגיד על עצמך? אז אני לא, אני מעדיף שאתה תתחיל. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי. Let's go. יאו. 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 יש לי זין גדול מדי. כולם סובלים ממנו. כולם אומרים לי שהם לא אוהבים את זה בכלל. יש לי זין גדול מדי. יאו. כולם סובלים ממנו, גם בנים, גם בנות, כולם סובלים ממנו, אחי. יו, הוא גדול מדי, הוא גם מווה, עזבו, זה לא כיף לאף אחד בפה. זה לא כיף בקוס קפה, זה לא כיף לאף אחד בפה. אחי, הוא גדול מדי, אין לי מה לעשות, ככה נולדתי. רגל שלישית שכזאת, כמו פאקינג סטפן לגר. וואלה, איפה הוא גר? מעניין אותי סתם לדעת, רוצה לבוא לבקר אותו בתור חבר, מה, לא חשוב, זה הירידות עליי, וואי, איזה בסה, יש לי זין גדול מדי. וואו! אני רוצה, קודם כל, שנייה לעשות שאלות לצלם שלנו, ג'ורדי, תכנס לפריים, אני אוהב שאתה איתי בפריים, שנייה. תעשו רעש לג'ורדי, האיש שלנו, למה, למה לא רואים אותו? אישי לשיער. אני, יא גבר, תהיה איתי ככה, בוא נעשה זווית כזאת. תראה, לא רואים אותנו מהזווית הזאת. אתה יכול לפתוח לי את הבירה לעזור לי? יאללה, תן לי לרדת על עצמי. לא, תהיה איתי ככה. תראו, פותח לי, יאללה, בוא נעשה. זה הפריזל שלי, יורד על עצמי. אוקיי. הבנתי מה טל אמר, אני הבנתי את המסר של טל, וזה הולך ככה. כולי מבולבל, שיקור ומבולבל, רוצה שיהיה לי זין גדול ממש כמו טל. טירנגל, טריינגל, נראה לי משולש, לפעמים מרגיש טיפה חלש. השיער שלי יותר מדי ארוך קבוע, לפעמים שיער לבן ולפעמים צבוע, ולפעמים צבוע בחיים, אבל התשבע שלא באמת. אורטי קרק תמיד פה מייצג את הקבינט. גם שאני פחות מוצלח מכולם, נשבע שחלומות להשתלט על העולם, אבל נשבע שאיזה ראש זה דופק, נעלב תמיד כשאני רואה את ג'ובי צוחק. אתה ממשיך לצחוק, אה? אח שלי רואה אותי שורף את הבמה, מזל שרון מרגיש מרזיז את הראש, ממשיך. ואני את עצמי מביך מגמגם בלייב, לא מרגיש את הווייב, לא יודע מה קורה, אבל קומר אוהב בפאקינג פלאג, לא יודע, כן, כל יום זה יום של חג, הכי כמו לג בעומר, תיתן לי שוט אחת של עומר. מצלם אותנו כאן, אחי, בלייב, דל טירנגל בא נותן בראש, אחי, זה פאקינג וייב, כן, אחי, מתן שרון, אחי, ואני לא מוכן, בניגוד לטל, יש לי זין קטן. זה לא נכון, זה לא נכון! תן לנו עוד משהו, עוד, הפינה הזאת לא יכולה להיגמר עכשיו. לא נעים לשמוע, לא נעים לשמוע. תודה, תודה אחי, תודה. אפשר לא לערב אותי, תודה. לא. לא, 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 לא. ידעתי, לכן אני אמרתי. אני רוצה שתעשו דיס על ג'ובי. בכיף, אין לי שום בעיה עם זה. איך הרגשת לפני שבוע שסוויסה אמר את השורות, בא למצוא את ג'ובי את הזין? אני חושב שאורטגה עכשיו מוכן והולך לתת בראש, אחי, לצגור. יאללה, דיס על ג'ובי. כן, בראש הכתום. אני לא רוצה לרדת על ג'ובי, אבל. אין אופציה אחרת. אוקיי, אוקיי, לא, רגע, רגע, זה היה טוב, רגע, תן לי חלישי. תן לי ביטבוקס, תן לי ביטבוקס, תן לי ביטבוקס.
יו, צ'ק, אח שלי הבנת, החיים שלי זו פאקינג סנטה, קלאוס, שיער של ג'ובי פה בצבע פנטה, אאו, לא יודע איך השיט הזה פשוט ביום, אח שלי ברחו תמיד לצבע הכתום, ג'ובי אח שלי נשבע תמיד נכנס בסטייל, אם אתה קולט אחי זה פאקינג פרי סטייל, יש לו את הבגדים אחי פרי זה פאקינג סטייל, ואני חי פה בדיני, לא תמיד, מתמספם לי ג'ובי שהוא מאשן את הוויד, תירגל פה נותן בראש השיט הזה מפחיד, אם אתה קולט זה לא קל, תן לי מיוט, מתי איכות של טרסקסואל והשיט? אם אתה קולט אחי נוחל פה על הביט, ג'ובי פה מלחית הפאקינג שיט וזה מחליט, אם אתה קולט זה פאקינג דרים היחיד, שבא לפה עם מייק של סופרים. זה היה מאוד יפה, שבוע שעבר היה יותר טוב, יאללה, let's get it. לך. טל, אתה רוצה לרדת על ג'ובי? כי זה נרצוחה בשבילה. אני נפתע, אני נפתע. הוא לא מכיר, הוא לא מכיר. אפשר לתת על הלוק בלבד. נראה בחור טוב. ירידה מאוד קשה. אתה יודע, הוא ג'ינג'י, זה מצחיק תמיד. זה תמיד. כי זה לא רגיל. לא. זה נכון. תודה רבה לטל טירנגיל. אתה רוצה על... כאילו, ג'ינג'י זה סקסי. אתה רוצה על שימון ברנס לרדת? הוא גם ג'ינג'י ואותו אתה מכיר. היי, היי. היי, היי! ג'ינג'י עוד זה סקסי, ג'ינג'י עוד זה לא. ג'ינג'י עוד זה סקסי וג'ינג'י עוד זה לא. למה זה ככה? למה זה אלוהים? למה אלוהים? ג'ינג'י עוד זה סקסי, ג'ינג'י עוד זה לא. למה? למה? למה ג'ינג'י עוד זה סקסי וג'ינג'י עוד זה לא? למה אלוהים? ג'ינג'י עוד זה סקסי, ג'ינג'י עוד זה לא. האירוויזיון בחלק 12. זה איך שהוא עובד עליהם טוב. טוב, תעשו בבקשה רעש לטל טירנגל שבא אלינו לעשות קריאות. מתן שרון, אני רוצה מעברות ואני רוצה לדבר איתם טיפה, יש לנו עוד מפיק תותח שאנחנו יכולים לדבר איתו אחרי זה, ואנחנו אוהבים את הפלאג, תן לנו מעברון. Let's go. You're always late, I can't take you anymore. You have no So smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it better, spread it's what we baking. Say it out, I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, bird. I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, bird. I'm the plug. כפיים באולפן, לא, כפיים באולפן. טוב, קודם כל, טל טירנגל, איזה כיף שבאת אלינו. איזה כיף שהזמנתם אותי. איזה כיף שאתה פה, ומתן שרון שעושה לנו פדיחות על בסיס שבועי. זה הכיף שזה. היינו חייבים. טירנגל, אז אנחנו... היה פיגוע באולפן. עונה שעברה, באת להתארח ודיברנו על הפרויקט שלך עם רוי קפרי ויצא פרויקט עם לוקאץ'. נכון. ובאמת אתה בין האנשים שגם עושים טלוויזיה, גם עושים קולנוע, גם עושים מוזיקה, שתמיד מעורבבים והכל. יש דברים... למה אני עושה את כל זה? כי אתה אחלה גבר. זאת השאלה. אנחנו נערים. לא, אבל באמת... חור בלב. זהו, שאתה מנסה למלא בדרכים אחרות. זה לא, זה לא. זה החור הזה שאתה לא מצליח למלא. אגב, אנחנו רוצים שכולכם תבואו כמה שיותר, אבל השאלה האמיתית היא, מה קורה כאילו, אתה עושה עוד דברים שקשורים למוזיקה בימינו, או שזה נגמר בשירי מרפסת? עושה, מה זה, עם שוחט המלך. שוחט, שוחט, בוא לפריים, שוחט, בוא לפריים! תעשו רעש לאורי שוחט! יש לנו קטע על שוחט שבאים ועושים לחיים לתוך המצלמה, לך למצלמה, תעשה לה לחיים. תעשו לו רעש, תעשו לו רעש. זו הרחוקה, הרחוקה. אורי שוחט! יס! אז מה זאת אומרת, מה אתה עובד עם שוחט, שהוא עכשיו נכנס לפריט? אני עושה איתו אלבום סולו שלי. זה אמיתי מה שאתה מספר לנו? אמיתי פעם ראשונה, אלבום סולו לבד. בוא נה, יש לנו סקופ, תעשו להם רעש, בוא נה! יש פה מוצאת מאיתנו סקופים היום. זה הקלות. וואי, וואי, תכננו לשחרר כל כך הרבה סקופים היום. אוקיי, אז... סקופידו. אז אתם יודעים מה? אז לא, אנחנו נחכה רגע לשמוע יותר מה קורה. אבל מה הכיוון הכללי? זה יותר ראפ, זה יותר קומי? ראפ, גם קומדיה, אבל גם דברים יותר... בונה, איזה חדשות! כמה אתם עמוק לתוך זה כבר? כמה מזה היה מוכן? יש כל מיני סקיצות מעניינות. זה בשלב של סקיצות עדיין, זה שלב מאוד ראשוני, אז לא... תנו לנו, אני אגיד לכם, עוד שנה אתם תהיו חשוב, תעשו לי מאוד, ואנחנו נראה קטע מהתוכנית הזאת. איזה שיר אתם כבר מאמרים אליו? איך קוראים לו? Bad Motherfucker.
איך? זה השם של הקובץ או השם של השיר? לא אומר שמות. תנו לנו שם אחד. תסתכלו אחד על השני ותחליטו על שם אחד. בלי להגיד. אוקיי, הוא לא... אני לא רוצה שנגיד. אני מקשיב למה שזה. אז אנחנו מאמרים על ההוא. שיר הגנה על אייכמן. וואי, יש שם הכל מהכל. אוקיי, אז שבוע... אני אוהב להרבה וסגנונות. אז שנה מהיום אתם תבואו לבצע את השיר הזה פה. בטח, מה זה? ואנחנו נראה לכם את הקטע שלכם יושבים ככה בהזיה, ומאמרים על השיר הזה. עוד שנה אבל... רוצה להחתים אותנו גם על מסמך? אני פשוט... אני רוצה לדעת מה אתם מאמרים. אז בונה, מטורף לשמוע, אז גם יש לך את הפרויקט עם תואר, וגם יש לך עכשיו פרויקט עם טירנגל, ויש המון דברים טובים. איזה כיף. מה, זה שוחט. אז שוחט, תן לנו משהו, אתה בפלאג, אף אחד לא רואה אותנו, אנחנו טובים. הוא כל הערב מנסה לרמוז לך לשאול אותו, ואתה לא... טירנגל, יש לך משהו עוד לספר לנו, אתה עושה עוד דברים? אני עושה עוד כל מיני דברים כיפים עם צוקוש גם. על הצוקוש. וזה גם יהיה מגניב, אנחנו גם עושים איזה קליפ בקרוב, שיהיה מגניב. וואלה. כן, משהו מגניב. אולי אני אצבע את השיער קצת. באיזה צבע? אולי אני אראה בדיוק כמו צוקוש. אתם יודעים שיש קליפ, אני לא יודע, נראה לי שכל מיני דמושון ששוחט שם, כולם עם פאות מטורפות, אתה יודע איזה קליפ אני מדבר? עם דנה פרידר? כן, של האירוויזיון. של האירוויזיון, וזה פשוט קליפ לג'נדרי, אני לא יודע אם אפשר להתעלות על זה, אבל כשאתם עושים קליפ, תדאגו שיהיו שם פאות מטורפות. אנחנו נעשה דברים משוגעים. טוב, בונה, אנחנו קיבלנו כל כך הרבה מידע, כאילו, על מה שקורה, הפרויקט של שוחט עם תואר, וטירנגל עם שוחט בפרויקט סולו, ומתן שרון עושה לנו פדיחות על בסיס שבועי. זה לא מידע חדש. אנחנו עוד רגע נעשה איזה, כן, חיבוק, We are the world. נעשה איזה, אולי, אני לא יודע אם נעשה היום איזה סייפר של הזיות, אנחנו חורגים היום קצת בזמן, אנחנו עוד שם תקתקים, יש לנו פינה עכשיו עם מפיק, שאנחנו רוצים לנו ספוטלייט, תעשו רעש לשוחט, תעשו רעש לטירנגל, תעשו רעש למתן שרון. Yes, big up. אנחנו עושים מעברון ומערכים מפיק. So smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread it's what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. But how I do my thing smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. But how I do my thing smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. Yo! Yes! תעשו רעש לפאקינג גורפינקל! וולקאם, וולקאם, וולקאם גורפינק. ברוך הבא. איפה המיקרופון שלך להגיד את זה? אני לא רגיל להיות עם מיקרופון. אתה מספיק שיקור להגיד שהרמתי את התוכנית הזאת לפרגן לחברים שלי. תעשו רעש לפאקינג גורפינקל. אוגי, איזה? אוגי, מג'י. יא גבר, כיף שאתה פה. כיף שאתה פה. אנחנו נתחיל רגע בלראות הצצה מהקליפ האחרון שלך. קודם כל חשוב, רגע, חשוב להגיד, גורפי, כיף שאתה פה, אחד המפיקים הבוערים ברחובות תל אביב. תודה. עושה מלא עבודה במלא עניינים, מלא ז'אנרים, מלא זה קורה. וכמה זה תורך. ישראל, שלח לנו את הקליפ של גורפי, אנחנו נהיה בשק לא לדבר בזמן הקליפ, בקטנה, ואז נדבר. שלח אותנו. Goofy on a bit like, yeah. I'm running on a track like, yeah. I'm the man of the city, so you ride with me. אני לא הבנתי, זה הקליפ של... חזרנו. זה הקליפ שלך, איפה היית שם? לא ראיתי אותך. לא ראיתי אותך, לא יודע. אני בסדר, לא משנה. אני רגיל להיות מאחורי הקליפ, לא אנחנו פה להרים. אז בוא תספר לנו קצת, הקליפ שיצא, שדרך אגב התנגד היום באיזה רדיו בלונדון, מי לוקח בו חלק ומי נגד מי. באיזה רדיו זה היה? זה היה ב-CBN. זה ביג, חוש המודע. נחמד מאוד. גם הוא היה ב-MTV, הוא עדיין שם. איך קוראים לשיר? Man to be, man to be, זה שיר. ואת מי אתה מערכת החברים מדימונה? זה ראפרים מאוד יקרים לליבי, זה... יש שם את מש מני, אלווית האי ולמון גאט דה ג'וז. תעשו להם רעש באולפן! יס. כל הפרויקט הזה לא היה קורה בלעדיהם, זה קליפ שהפיקה אותו מריה מאזו. על המריה מאזו. מספקת לכל הצוות הזה. היא ביימה את זה, ואחת הקליפ, האחת אחת עברת רודריגז, שהיא בכלל יוץ'. הרקדנית? לא, היא העורכת הקליפ. יש לנו עורכת, יפה. התוכנית שלנו נורא בוויים של העצמה נשית, אז ריספקט. בכלל, היא בכלל עשתה מלא שהיא מסתבר, בילתה לי את זה היום. והשיר עצמו, למי שמחפש אותו, איך קוראים לו? השיר עצמו קוראים לו Man to Be.
Meant to be, נמצא Spotify, YouTube, Apple Music, Tidal, you name it is there. You name it is there. השיר קרה בזמן הקורונה, ירדתי את דימונה, אמרתי אין סגר, אין סגר. זה חרוס, בום. קורונה דימונה. You know what I'm saying. You know. השיר קרה, הם כתבו מילים מדהימים. אימא ללחן מטורף. שום עוד הייתי שם, באתי לאולפן והכל קרה איתם. איזה יופי. קרה איתם. אז זה הוקלט שם כולו? כלומר בדימונה? כן, הוקלט שם, יש להם שם אולפן למשמני. אמן. שהוא גם מפיק שירה מעולה, אמת. אני שום עוד באתי לשם, אמרתי, מה שלא אהבתי, לא אהבתי, מה שאהבתי, אהבתי. מדהים, שום עוד הם יודעים. כל מי שרואה את זה מתרשם. שגם אני זוכר סליחה אחי, שאני זוכר שהיה איזה עניין עם אחד הזמרים שבעצם היית חייב לצלם את הקליפ, כי אחרת הוא שנייה טס לך, מה קרה שם? הקליפ זה מצחיק. השיר הוא נכתב ביום אחד, והקליפ... הדברים הכי טובים יוצאים ככה. והקליפ צולם הכל שבוע וחצי אחרי זה. למה? היט אנד רן. כי אחד הזמרים, למון גאדי ג'וז, היה אמור לעבור לארצות הברית. שום הודע לנו, טוב, צריך להרים קליפ. אני זוכר את עצמי, חוזר מדימונה תל אביב, שולח את זה למריה. מה את אומרת? פתאום אומרת, אור, אנחנו עושים קליפ. מדבר איתם שבוע אחרי זה, קצת עושים אדליבס. טוב, אני עוזב את הארץ עוד 5 ימים. איזה טירוף. מה? ואז אני בא לג'ובי, ג'ובי, אני צריך זה, בומבוקס. נכון. ג'ובי, בלי בומבוקס. אה, וואלה? נגן את זה. כן, אחי. אז באמת, כל ה... אפשר לעזור, אחי. אנחנו באמת פה בפלאג, נורא כיף לנו להרים למפיקים, אנשים שעובדים מאחורי הקלעים, כשאנחנו אומרים מאחורי הקלעים, כיף לנו לראות אותך, אתה יודע, הוצאת הקליפ, שנים היית באמת גם נגן, גם של אקסום, גם של קרולינה, הרבה עם סבו מסוליקו. תספר לנו קצת באמת על המעבר הזה, מלהיות האיש הזה שבאמת איתם בהופעות, לבן אדם שאומר, אני מוציא עכשיו פרויקט שלי. זה משהו שבאמת קיבלתי לו טוויסט, אמרתי לעצמי, למה כאילו אני רק מאחורה, למה לא להיות מקדימה? זה גם הבנתי שאני התחלתי לתקלט. פתאום עוקבים, כל זה, אמרתי, אתה רשום לנו פה בהפקה, אתה מתקלט כבר 6 שנים, בימי שישי קבוע ברדיו EPGB. נכון, ריספקט לרדיו. ריספקט לרדיו וקלאץ' ולכל ההומיז. ובאמת כאילו, ואני מכיר אותך, אתה יודע, כמו שאמרתי, התוכנית הזאת באה להרים לחברים. מה אם אתה זוכר, היה איזה ערב משוגע אחת של הקבינט בגגרין הישן. בידוע. תפסתי שם את הגיטרה גם כל הערב, אם אתה זוכר. ומאיפה זה בא? כמה זה ביאבע שאמרת, אני עושה עכשיו פרויקט שלי? זה ביאבע ממלא זמן, עוד שהתחלתי לעשות את הפוטווק בגין הדי, שגם אורטה גם משתתף בפרויקט הזה. רע! ושום עוד אמרתי, יש לי, היה לי מלא ביטים, אמרתי, בוא נוציא את זה, לא היה לי כוח להתחיל, בוא נמכור אותם, בוא לא נמכור אותם, מי ירצה את הביט, על זה, אמרתי, יאללה, ג'יחרי, בוא נעשה את כל העניין. נייס. אז חוץ מאי-פופ, גם יצא לך לעשות דברים קצת אחרים, רשום לי פה קצת אמיר בניון, היית בפרויקט של צו השעה, אני צודק? זה לא אני רק, זה גם, זה סאבו, יש לנו צמר. סאבו מסוליקו, אנחנו יכולים לבקש מישראל המפיק לראות רגע קטנה מהפרויקט הזה של צו השעה שהוא הפיק עם אמיר בניון, בוא נראה רגע. אין לה זמן ללכת, לחלוף למה שלכת, הרי תשוב תראה אביב חדש, שמח לקראתך, נוסיף נשיר היחד, יחד עם כולם. אין לה זמן ללכת, לחלוף למה שלכת, הרי תשוב תראה אביב חדש, שמח לקראתך. אוקיי, שתי שאלות בעקבות זה. אוקיי, דבר עליי. שתי שאלות, שנייה. אתה עשית את האנימציה? אני עשיתי את הגרפיקה, האנימציה, את הקליפ ועריכה. ולא שרת, זה לא אתה שרת? לא. אוקיי, סבבה. פצצה? האולפן לא שמע מי היה שם, אף אחד לא יכול לצחוק, לא אפשר לשמוע את השיר. גם אמיר בניון, ובאמת, לא, זה, אבל זה פרויקט שזה לא אני לבד, זה סאבו ואני, אנחנו עובדים מלא שנים ביחד, שעשינו מלא שיט, מלא זמרים, גם עשינו פרויקט סופר מיוחד של שבאב, שמאחרים ראפרים מוסלמים, הוצאנו שיר עם סאס ומוזי. פצצה. מלא אפרוביץ, אפרוביץ בערבית, משהו מפגר. איזה יופי. לא מופתע שזה מכם, הגיוני לגמרי, מדהים. מה תלך זה, לא? אני חושב שחלק מזה. אז מי שמחפש את הקליפ החדש, לחפש את... גורפי. גורפי, ולשיר החדש... Meant to be, meant to be. עכשיו, מה קורה? זה עכשיו אלבום כאילו? מה קורה? אנחנו עובדים על... יש לנו עוד 4 שירים בדרך. הקליפ השני עוד מעט מצולם. זה דולך מי זה לנו? אני, משמני, אלבטאי. כלומר, כל הצוות של השיר הראשון. כל הצוות, בכל השירים. איזה יופי. זה גנג. מספק, גבירותיי רבותיי. DGR הם נקראים. DGR. זה הלייבל שלהם. וגופי. אז אני מבין שהוא לא טס בסוף. לא, הוא בארץ, הוא בקרוב עוד מעט. עבד עליך עם הקליפ הראשון. קורונה, עשה הכל. אל תשכח. או הרימה לך, אחי. או הרימה.
טוב, אנחנו מחכים לחיובי. אז זה היה קליפ בגלל. מחכים לארח אותך בדברים הבאים, גאותיו ואותיה חפשו את גורפי. טוב, אנחנו ממש עכשיו מסיימים. נראה לי שרק נגיד תודה לכולם. עברון אחד, ריספקט לגורפי, לג'ובי. לס גו! So smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread is what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. Butter how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. Butter how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug. I'm the plug, I'm the plug. יש אותנו. טוב, אני רוצה להגיד תודה לכל האורחים שהיו לנו, היה לנו פרק כאילו מלא במוזיקה חדשה. תודה לליאל, תודה לשוחד ותואר שפי, תודה לזבולון, תודה לגורפי, תודה למתן שרון, תודה לטירנגל. אם מישהו יודע לעשות פדיחות בלייב, זה אנחנו, אנחנו הפלאג. אנחנו, אין בן אדם שעושה פדיחות בלייב יותר טוב מאיתנו. אנחנו, כמו שאני תמיד אומר, אנחנו מנסים לעשות טלוויזיה, פעם ב, אנחנו מצליחים. תודה לדי-ג'י ג'ובי, תודה לישראל, תודה לישראל המפיק שלנו. תודה לאוז שרואה אותנו ואוהב אותנו מרחוק. תודה לג'ורדי, בוא לפריים, ג'ורדי בוא לפריים. תודה לג'ורדי המלך שאיתנו, תודה לאיתי מהשלטר המלכים, תודה לאמיתי המלך שעזר לנו, ללוטם שגלגלה פה ועשתה השן באוויר, תודה ליוני, יוני בוא לפריים, בוא פעם אחת, הוא מבקר מארצות הברית, תעשו רעש ליוני מארצות הברית, בוא לפריים, הנה הוא! אוהבים אותך יוני, אוהבים אותך ישראל, היינו הפלאג, אנחנו יודעים חובבנות מהי, ואנחנו נמשיך להיות הכי חובבנים שיש, שבוע הבא אין תוכנית כי יש יום עצמאות, נתראה עוד שבועיים, עומר, בוא, עומר, גם הצלם שלנו, אנחנו אוהבים אתכם, תעשה שלום. עד שאיתי לא יכבה את האור זה לא יקרה, זה לא... לילה טוב, לילה טוב, פלאג, תודה רבה. היינו הפלאג, נתראה עוד שבועיים. פיס! יא! So smooth. Say you wanna party with a legend in the making. Spend it as we get it, better spread is what we baking. Say it how I mean it, girl, the word is for the taking. Butter how I do my thing, smooth, that's on everything. Smooth, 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 smooth. Butter how I do my thing, smooth. I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug, I'm the plug, bird.